שלום לכולם, בוקר טוב, נעים מאוד, לי קוראים יניב כהן, סטודנט להנדסת מכונות, שנה רביעית באורט בראודה כרמיאל. פה אנחנו נציג בפניכם בעצם את הפרויקטון שביצעתי בקורס חשמל 2, הפרויקטון נקרא מי יניב. יש לנו פה בעצם מכל מים בתוך הקופסה, יש לנו פה שני כפתורים, כפתור אחד של קאפ, שברגע שנלחץ עליו יצא בדיוק כמות של כוס, וכפתור מספר 2 עם החץ מצביע בעצם על לחיצה באופן רציף. ברגע שנלחץ זה ייצאו מים, וברגע שנשחרר יפסיקו המים. בואו נעשה איזו הדגמה קטנה. נשים פה כוס חדשה, נלחץ על כפתור קאפ, ואנחנו נראה בעצם שהתמלא בדיוק כמות של כוס מים. ממלא יפה בדיוק, בן אדם יכול לבוא לגשת, לקחת את המים, בדיוק כוס מלאה, לוטים ברוויה, ויש לנו פה כוס חדשה, נשים אותה, וכרגע אנחנו נלחץ על הכפתור הזה, ייצאו מים, מפסיקים. עוד הפעם, לוחצים, מפסיקים, חבל על הזמן, ורק בואו תראו איך זה בנוי בפנים. ברגע שמגיע הבחור ממי יניב, רוצה להחליף מכל, פותחים פה את הקופסה, לוקחים את הרזבואר, מאגר מים, מוציאים, מכניסים אחד חדש, ואפשר בעצם להמשיך לעבוד. תודה רבה לכולם, מקווה שנהניתם לצפות בסרטון, שיהיה לכולם המון בהצלחה. ביי ביי.